שלום וברוכים הבאים לסרטון על משוואות אי שוויון, או כפי שהם נקראים לעתים אי שוויוניות אלגבריים. ובכן, ניגש למלאכה. ניקח לדוגמה את אי השוויון x גדול מ-5. x יכול להיות 5.01 או 5.5, x יכול להיות גם מיליון, אך x אינו יכול להיות 4 או 3 או 0 או מינוס 8 או 5. כדי להמחיש זאת בצורה ברורה, נסרטט את אי השוויון על ציר המספרים. זה ציר המספרים, ואם 5 נמצא כאן, x לא יכול להיות שווה ל-5. נסרטט מעגל סביב ה-5 ונציין בצבע את כל הערכים ש-x יכול לקבל. x יכול להיות 5.00001, x חייב להיות קצת יותר גדול מ-5, זו הדרישה. כל אחד מהמספרים האלה מקיים דרישה זו. נרשום כמה מספרים המקיימים דרישה זו. המספר 6 מקיים דרישה זו, מספר 10 מקיים את הדרישה זו, גם 100 מקיים. אך מה יקרה אם נכפיל, או אולי נחלק, את שני אגפי המשוואה, או בעצם אי השוויון הזה במינוס 1, ננסה להבין מה יקרה. מה יהיה היחס בין מינוס x למינוס 5? במילים אחרות, האם מינוס x יהיה גדול ממינוס 5 או קטן ממינוס 5? נחשוב, המספר 6 מקיים את אי השוויון עבור x. מה לגבי מינוס 6? האם הוא גדול או קטן ממינוס 5? המספר מינוס 6 קטן ממינוס 5. נמחיש זאת על ציר המספרים. אם מינוס 5 נמצא כאן, נקיף אותו במעגל, אנחנו יודעים שמינוס x לא יכול להיות שווה למינוס 5. אנחנו מנסים לברר רק האם הוא יהיה גדול או קטן ממינוס 5. אנחנו יודעים ש-6 מקיים את אי השוויון עבור x, ומינוס 6 נמצא כאן על הציר. נציין אותו, מינוס 6. ובכן, מינוס 6 קטן ממינוס 5. גם מינוס 10, מינוס 100 ומינוס מיליון קטנים ממינוס 5. מסתבר אם כן שמינוס x קטן ממינוס 5. כל מה שעליכם לזכור הוא, כשאתם עובדים עם אי שוויוניות באלגברה, שאפשר להתייחס אליהם בדיוק כמו לשוויוניות. אפשר להתייחס לסימן גדול מה או לסימן קטן מה בדיוק כמו לסימן שווה. ההבדל היחיד הוא שכאשר מכפילים או מחלקים את שני אגפים במספר שלילי, הופכים את הסימן, זה כל מה שעליכם לזכור. נפתור כמה תרגילים כדי להדגים את העיקרון. אם אי פעם תשכחו מה עליכם לעשות, פשוט תזכרו שאם x גדול מ-5, אז מינוס x קטן מ-5, ותנסו לשחק עם המספרים, כך תוכלו להבין את היחסים ביניהם. נפתור כמה בעיות. נניח שנתון לנו אי השוויון 3x ועוד 2 קטן או שווה ל-1. זו משוואה קלה למדי לפתרון. נחסיר 2 שני אגפים כדי לבודד את 3x. כאשר אנחנו מבצעים פעולת חיבור או חיסור, סימן אי השוויון לא משתנה. ובכן, כאשר מחסרים 2 משני האגפים, מקבלים את אי השוויון 3x קטן או שווה למינוס 1. עתה נחלק את שני האגפים ב-3, ואנחנו מקבלים x קטן או שווה למינוס שליש. שימו לב, לא שינינו כלום. משום שחילקנו את שני האגפים במספר חיובי 3, יכולנו לפתור את הבעיה בדרך שונה במקצת. יכולנו לחסר אחד מכל אחד משני האגפים. זו דרך אחרת לפתרון הבעיה. במקרה זה היינו מקבלים את אי השוויון 3x ועוד 1 קטן או שווה ל-0. פשוט חיסרנו אחד מכל האגפים. אתה נחסר מכל אגף 3x ונקבל 1 קטן או שווה למינוס 3x. חיסרנו בגף זה 3x, עלינו לחסר גם כאן 3x. אתה עלינו חלק את שני אגפים במספר שלילי. עלינו חלק את שני אגפים במינוס 3. מינוס 3, ואנחנו מקבלים מינוס שליש באגף השמאלי, וכפי שלמדנו זה עתה, כשאנחנו מחלקים מספר שלילי, עלינו להפוך את סימן אי השוויון, הסימן היה קטן ל, עכשיו תאו יהיה גדול או שווה ל-x. האם קיבלנו תשובה זהה בכל אחת מהדרכים? כאן קיבלנו x קטן או שווה למינוס שליש, כאן קיבלנו מינוס שליש גדול או שווה ל-x. זו למעשה אותה תשובה, x קטן או שווה למינוס שליש. זה מה שיפה כל כך באלגברה, אפשר לפתור אותה בעיה בדרכים שונות. אם תעבדו לפי הכללים, תקבלו את התשובה הנכונה. נפתור עוד שתי בעיות. נפתור את הבעיה מסובכת קצת יותר. מינוס 8x ועוד 7 גדול מ-5x ועוד 2.
נחסר מכל אחד מהאגפים 5x מינוס 13x ועוד 7 גדול מ-2. אתה נחסר 7 מכל אחד מהאגפים מינוס 13x גדול ממינוס 5. ובכן, עלינו לחלק כל אחד מהאגפים במינוס 13. זו פעולה פשוטה ביותר. אנחנו מקבלים x באגף ימין, ובאגף שמאל מינוס 5 חלקי מינוס 13 שווה ל-5 חלקי 13. סימני המינוס מבטלים זה את זה. ומאחר שחילקנו במספר שלילי, עלינו להפוך את סימן אי-השוויון. x קטן מ-5 חלקי 13. גם הפעם, כפי שעשינו קודם לכן, תוכלו לבדוק את הפתרון עם מספרים שונים. תבדקו בעצמכם אילו מספרים מקיימים את אי-השוויון, ותראו שהפתרון באמת נכון. כאשר אנחנו מכפילים או מחלקים את שני אגפי המשוואה הזו במספר שלילי, עלינו להפוך את סימן אי השוויון. זכרו, הופכים את הסימן רק כאשר מכפילים או מחלקים במספר שלילי, לא כאשר מוסיפים או מחסרים. אם תזכרו את הכלל הפשוט הזה, תוכלו לפתור בעיות כאלה בעצמכם. למעשה הן לא שונות בהרבה מהבעיות שאתם מכירים. אנחנו פותרים אי שוויון, או כפי שאפשר אולי לכנות אותו, משוואות אי שוויון, בדיוק באותה דרך שבה אנחנו פותרים משוואה לינארית רגילה. ההבדל היחיד הוא שכאשר מכפילים או מחלקים את שני אגפי המשוואה במספר שלילי, הופכים את סימן אי השוויון. נסו לפתור כמה תרגילים בעזרת הכלל שלמדנו זה עתה.